נהיה כי אדם עץ השדה, אבל באמת שתי נקודות שאפשר לראות אולי, שאפשר ללמוד מעצם ההשוואה. קודם כל, אנחנו בט"ו בשבט אנחנו רואים שזה ראש השנה לאילן. כן, ראש השנה לאילן. נדייק, באמת כתוב ראש השנה לאילן, וכאשר כמו שהרב נוחם עכשיו אמר, כל נפקא מינות של הפירות וזה, לעשר וכולי, אבל במשנה לא מדובר על פירות האילן. כלומר, אומרים ראש השנה לאילן, אז לא כתוב לפירות האילן. כלומר, אם באמת כל נפקא מינות של ט"ו בשבט זה היה פירות האילן, היה צריך להיות כתוב ראש שנה לפירות האילן. אבל אולי המשנה פשוט לא יודעת להגיד את המילים פירות האילן. זו הסיבה שכנראה לא אמרו. אבל המשנה הבאה, כתוב שם שבעצרת נידונים על פירות האילן. כלומר, המשנה יודעת להגיד פירות האילן כשרוצים להגיד. ופה היא אמרה ראש שנה לאילן. אנחנו רואים שיש עניין באילן עצמו. גם הרבה משנה. גם על פי הקבלה אנחנו רואים שזה דבר ש... ודאי שלא נכנס עכשיו, זה באופן עקרוני שזה בכלל קשור ראש שנה לאילן, זה קשור לאילן העליון, זה דברים גבוהים מאוד, שזה האילן עצמו, בלי קשר אפילו לפירות עצמם. וגם בתורה אנחנו רואים מושג שיש משמעות לעצם האילן, בלי קשר לפירות שלו. איפה רואים את זה בתורה? שבאמת רואים שזה עצם האילן הוא דבר שהוא משמעותי. אנחנו יודעים שכתוב בתורה, זה מה הייתה אמורה לעשות, עץ פרי עושה פרי. נכון? מה זה עץ פרי עושה פרי? אז מיד אנחנו מצטטים, עץ פרי עושה פרי, אז כן, שטעם העץ וטעם הפרי שווי, בסדר, זה מדרש ויש גם עומק לדברים מצוין, אבל בפשט, אין מקרה יוצא מדי פשוטו, מה זה עץ פרי עושה פרי? סתם, באמת, איך, בלי שהיינו יודעים עכשיו טעם עץ וטעם הפרי, הרי באמת זה צריך להבין שזה לא, בטח לא הפשט, כלומר, זה שמה, שדווקא הגזע, שגם נוכל לאכול את הגזע, גם למה שאני נוכל לאכול את הגזע, מה העניין בזה? כאילו, מה, זה ודאי שזה משהו עמוק מאוד, העץ פרי עושה פרי, אבל ודאי לא הפשט. הפשט של עץ פרי עושה פרי, זה סתם עברית פשוטה. עץ פרי עושה פרי, הכוונה, מה זה עץ פרי? לא שהוא עצמו הפרי, הוא עץ שהוא במהותו הוא פרי והוא עושה פרי. אז לכאורה זה סוג של כפילות, מה זה עץ פרי עושה פרי? אבל פה כנראה יש פה עניין שאת זה אפשר ללמוד גם לאדם. כלומר, מה זה עץ פרי? עץ פרי זה בא להגיד שהוא במהותו זה עץ שעושה פירות. כלומר, הוא עושה פה שני דברים. קודם כל הוא עץ שבמהותו עושה פירות. דבר שני, הוא גם עושה פירות. כלומר, זה עץ פרי, זה במהותו, זה טבוע בו, הוא זה שעושה את הפירות, וגם גם בפועל הוא עושה פירות. מה זה פירות? הגמרא אומרת לנו מה זה פירות. הגמרא אומרת, אם אני רוצה להשוות לאדם, מה זה הפירות? זה מצוות. עכשיו, זה לא איזה דרש כזה, פירות זה מצוות, וזה, וכל מיני... הגמרא מפורשת פירות זה מצוות. איפה יש גמרא שפירות זה מצוות? ממש מפורש שפירות זה מצוות. לגבי עגלה ערופה. לגבי עגלה ערופה, אנחנו רואים שעורפים אותה בנחל, כן? שלא יזרע וכל זה, שלמה דווקא שם? בגלל, אומרת הגמרא בסוטה, בגלל שנהרג מישהו שלא נתנו לו לעשות פירות, אז באמת עורפים אותה במקום שבאמת לא יעשה פירות, שנחל שלא יזרע, שלא יעשה פירות. שואלת הגמרא, אז אם זה ככה, אם באמת זה פירות וזה, אז יופי, אז אם יש מישהו שזקן, אם מישהו שנרצח היה זקן או סריס, כלומר שאין לו פירות, אז לפי זה לא נערוף אותו בנחל, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, מה אתה חושב שפירות זה פירות? פירות זה מצוות. זה הכוונה, כלומר, בפשט הדברים, כלומר, הסיבה שעורפים עגלה בנחל, כי הפירות, הנחל לא עושה פירות, והאדם במקביל לא עושה מצוות, לא יכל לעשות מצוות. הרצו אותו באמצע שלא יכל לעשות מצוות. כלומר, פירות במהות זה המצוות. לפי זה, מה זה אומר בעצם עץ פרי עושה פרי? אם בעץ, בעץ פרי זה בא להגיד, עץ פרי, עץ שבמהותו עושה פרי, וגם עושה פרי, אז באדם, לגבי מצוות, זה בעצם מה צריך האדם להיות? עץ פרי, עץ של מצוות. כלומר, אדם לא מספיק שיעשה את המצוות. כלומר, צריך שיהיה משהו שבטבעו, משהו טבעי, באופן טבעי, אדם יהיה במעלה כזאת, מעלה נפשית כזאת, מעלה רוחנית כזאת, שהוא באופן טבעי מקיים את המצוות. זה שהוא עושה בפועל, אם אדם בפנים, שחור בפנים, כלום, אין לו זה, ורק מקיים את המצוות, ככה בדברים בודדים, זה משהו אחד. אבל אם הוא עץ פרי, עושה פרי, זה משהו אחר לגמרי. כלומר, אם הוא עץ באמת, שבאמת עץ ממהותו, ומשהו שהוא, כמו אברהם אבינו שאומר, זה עניין מטרת התורה, להגיע לעץ פרי הזה. כלומר, לא שבפועל יתקיימו המצוות, גם. אבל אני אומר, יש גם משהו את העניין הזה, שאתה בעצמך תהיה מצב כזה שבאופן טבעי, אתה תהיה ברמה כזאת שהכל יהיה לך בטבעי, לקיים מצוות בין אדם חברו, בין אדם למקום, כל הדברים, צריך להיות משהו טבעי. כן? אז כלומר, העניין הוא, העניין הטבעי, כלומר, אופן טבעי, לקיים באמת את המצוות, ולא לעשות את זה סתם ככה כמצוות. אולי עוד משהו אחד בעניין, באותו עניין. שגם יש עניין של הטבעיות, של הטבעיות של המצוות, כלומר שזה משהו שלא לעשות את זה ככה בצורה לא טבעית. מה שמעניין בט"ו בשבט, יש משהו באמת מעניין, שזה ראש השנה היחידי בעצם, מה זה היחידי? כלומר, שהוא טבעי. כלומר, יש לנו ראש השנה שהוא טבעי. כלומר, אומרת הגמרא, כן, למה באמת ט"ו בשבט נבחר? כי זה משהו טבעי בטבע, כלומר, מה קרה? כלומר, רוב גשמי שנה עברו, יוצא שרף מהאילנות, מתחיל לחנות,
כאילו אנחנו גם רואים גם בחוש מה שקורה בט"ו בשבט. יש יותר, הימים מתארכים, הרי זה מקביל לט"ו באב. ט"ו בשבט הרי זה מקביל לט"ו באב, שבט"ו באב כתוב שהימים מתקצרים, בט"ו בשבט הימים מתחילים להתארך, הטבע מתחיל להתעורר. כלומר, כולנו עכשיו מתחילים בעצם להתעורר. החרקים אפילו יוצאים. כאילו, ממש איזו תחושה של התעוררות טבעית. גם פה יכול להיות שאפשר ללמוד פה איזה רעיון לגבי האדם. כלומר, יש לנו, אנחנו מלאים בכל כך הרבה ראש השנה בחיים שלנו, כלומר, כל כך הרבה התחלות. כל כך הרבה התחלות, יש לנו התחלה, יש לך התחלת יום, יש לך התחלת שנה, התחלת שנת לימודים, יכול להיות אלול, כאילו התחלת חזרה בתשובה, לא יודע, כל מיני, קבלת עול מצוות, כל הדברים האלה זה התחלות כפויות. התחלות כפויות, כלומר, במיוחד גם בהרבה דברים של עבודת השם, לצורך העניין, מגיע אלול, מה לעשות, הבן אדם רדום. כאילו, אבל אלול, וזה, לא יודע, לא, היה לו דווקא ימים יותר טוב מוצלחים בשנה מבחינת עבודת השם והכל, אבל הגיע אלול, מה לעשות? הגיע ראש השנה, אתה צריך לפעול, אתה צריך להתחיל להפעיל את עצמך, שזה מצוין. כלומר, אתה אמור להתאים את עצמך למסגרות וכולי. אבל צריך לדעת פה, אולי יש פה איזה מסר אחד מאוד חשוב. כלומר, שיש גם מושג של ראש השנה טבעי, שזה באדם הוא דבר מאוד מאוד חשוב, והרב ישראל חוזר הרבה מאוד על העניין הזה של הטבעיות באדם, שזה הכוח החזק ביותר שנמצא באדם. שזה בא להגיד, יש לנו כל כך הרבה התחלות משלנו. משלנו. הרבה פעמים האדם מרגיש שפתאום, סתם פתאום איזה התעלות, איזה משהו, איזה משהו יותר טוב, פתאום מרגיש שהוא רוצה להיות יותר טוב, להתחזק, כל מיני דברים כאלה, אלא מה? זה מתפספס ונמוג. למה? כי אתה לא עם הציבור, אתה לבד הרגשת את זה, ואתה לא, זה לא התחלה מסודרת, אנחנו מתוכנתים להתחלות מסודרות, ומפספסים את זה בלי סוף. ואולי ראש, ט"ו בשבט אולי מלמד אותנו פה איזשהו יסוד. כלומר, שיש מושג של ראש השנה טבעי. למה קבענו את זה כראש השנה? כי באמת הכל בחילה טבעית מתחיל להתפתח בצורה הזה, לא בצורה כפויה. אז חייבים לדעת לנצל את הרגעים האלה. כלומר, יש לנו כל כך הרבה, לכל אחד יש את הדברים האלה. התחלות מסוימות אמיתיות פרטיות שלא טבעיות. לקחת את זה, לנצל. אז בעזרת השם, אנחנו צריכים שנזכה, בעזרת השם, שנהיה קודם כל עצי פירות, לגבי הדבר הראשון שאמרנו, עצי עץ פרי, כלומר, עץ של מצוות, כלומר, עץ שבאופן טבעי, באופן טבעי רוצה לקיים את המצוות, כלומר, כי אנחנו מתקנים את עצמנו, וממילא המצוות באות. לא שאתה עושה ככה בצורה מלאכותית, מלאכותית את המצוות, כן? כי זה משהו שהוא באמת יורד, יורד במדרגה. ודבר שני, לדעת לא לפספס את הרגעים האלה שככה, יש לנו איזה משהו, זה לתפוס אותם. אז עצמאית לתפוס אותם, להתעלות, להתחזק וכולי. יש מושג של ראש השנה טבעי.